היה או לא היה, כך או אחרת, לשום זיכרון אין מדינה, לשום מדינה אין זיכרון. אני יכול לזכור או להמציא זיכרון, ובה בעת להמציא מדינה או לחשוב שבעבר היה אחרת. אין מדינה שיכולה להיות אחרת אם לא הייתה קודם לכן לא אחרת. ומה שחשוב מכל הוא, אם נכון שהאיש המבולבל בבית החולים אמר לי, מתוך עומק הבכי הגדול שלו, מבלי ששאלתי אותו כלל. כי הכל בחיים, ואולי גם במוות, גם עם הודעה שעדיין לא היה בו, מושתת על שלושה עיקרים, נקמה, בגידה וקינה. ושאלתי אותו, מה באשר לאהבה? והוא אמר, אהבה, רק כשהיא נבגדת, וכשהיא בצחוק. האהבה באה אחרי הבגידה, אבל אצלך היא תבוא לפניה. חשבתי שאכתוב ספר הפוך, מספר ראוי, ואקרא לו, הדבר הכי מצחיק שקרה לי במלחמה. בסופו של דבר כתבתי אותו בשם האחר הזה. תש"ח, שאינו מצחיק כלל, כי רציתי לכתוב באמת על הדבר הכי מצחיק שקרה לי במלחמה. ממש אחרי השיחה עם האיש המבולבל בכניסה לבית החולים של ירושלים המופגזת, שהיה מנזר איטלקי שהוסב לבית מטבחיים לחיילים, הושקפתי במיטה אמיתית והוצפתי עונג, יען כי שכבתי על סדין אחרי כל החדשים האלה. רגלי כאווה מאוד, אבל כשהתמקמתי חשתי טוב. הסדין נגע בגבי, כוס מים עמדה ליד המיטה, ושתיתי ממנה. ובדיוק ברגע שהתחלתי להרגיש כמו בן אדם, נשמע לפתע רעש עז, התקרה קרסה מפגז שחתך אותה, וקרעיה התלויים החלו לנשור כמו זרנוקים של סמרק, ושתי נזירות מהרו לעברי והעלו אותי לאלונקה, ובדרך למרתף כוסיתי בטיח נוצרי קדום שהמשיך לזרזף מן התקרה. אחותי הביטה בי, הייתי ערום למחצה, והיא אמרה בעברית מגורמנת שהניסיון להתגבר על השטן דומה לניצוץ מהגיהנום. הנופל, על לבוש החתונה של הנפש. לפי בן אזי, כך אמרה, ואני זוכר, לפי בן אזי, חשקה נפשי בתורה, והתקיים העולם באחרים. היה קשר בין הדברים. הייתי צעיר, היא הייתה צעירה. הייתי ערום למחצה, והיא הייתה לבושה כנזירה. אבל היא החליטה להיות בתולה, ואני נאלצתי להיות בתול. והיא, אינני זוכר מדוע, הוסיפה ואמרה, הרופאים משחקים את אלוהים. אני כנראה זוכר, כי הרי את הכאב האיום אי אפשר לזכור. אבל אני זוכר שכאב. האחיות הורידו אותי עטוי אבק למזרן בלי סדין הפעם. צחקתי משום מה, ואחת הנזירות אשר מפני שנאמר כי אין הומור בשמיים, מימיה לא שמעה כנראה צחוק ולא ידעה מהו בדיוק הקול הזה שבוקע ממני, ומה פתאום נפתחו הפנים. נקטע אותי בסודיות מעוררת כבוד ושאלה על מה אני חושב כאשר אני מעקם כך את הפה שלי. היא דיברה עברית די רהוטה ועניתי לה שאני סתן, אני לא חושב. אני סתם, היא אמרה, אבל אתה נראה כמי שיודע לחשוב. ואמרתי לה, שאולי אנסה לחשוב. והיא אמרה, אתה יודע, אתה מתוק של איש. ואז היא עצרה פתאום, כי לא ידעה מה לומר לבחור בן שמונה עשרה, שעוד מעט יכרתו את רגלו. אמרתי לה, שמה שמצחיק אותי הוא, שרק עכשיו, אחרי שכבר לא אהלכם עוד, תפסתי שאין לי מושג באיזו מלחמה לחמתי, ומה בכלל קרה לי במלחמה הזאת, ומדוע המשכתי להילחם, כאשר הסיכוי לחזור הביתה היה אפסי. אמרתי לה שאני מבין שאני לא יודע בדיוק מי אני, שאני לא יודע מה אני עושה ולא יודע איפה הייתי. אחרי שהשכיב אותי על המזרן המצחין במרתף שהלך והתמלא בפצועים, היא רצה למסדרון להביא עוד מישהו. כל ימי הלוחמה לא חשבתי. לא תכננתי תוכניות, עשיתי את מה שאמרו לי לעשות ויזמתי רק כאשר לא הייתה ברירה והיה צריך לאלתר. אמרו תישן, ישנתי, אמרו קום, קמתי, חילקו אוכל, אכלתי. כשלא חילקו, לא ידעתי רב. זה כנראה נכון ששמו לנו סודה במים שקיבלנו לשתות במשורה, כי לא חשבתי על הילדות ששנה לפני כן טרפו אותי בנשיותן המתחילה לפרוח. זכרתי שלא היה שום כלום בתוך הגולגולת החבוטה שלי. היינו כמו ילדים צעירים, עד כדי בושה, מתנדבים. היינו חורנים, פרטיזנים. מלבדי לא היו צעירים שפעלו קודם לכן בתנות נוער. אלה יגאוסו אחר כך. כשאנחנו כבר נגמור להקים להם מדינה, היינו סתם, זה מפה וזה משם. עדיין לא היו לנו תעודות כלשהן, לבד מתעודות הלידה הפלסטיניות, איי, שכמובן לא נשאנו אותן עלינו. אם כן, מדוע נשארתי שם, בחור הזה, המוכה צמא? ומדוע לא חזרתי הביתה כאשר המצור עדיין לא היה אדוק? מדוע לא חזרתי הביתה? הרי איש לא יודע מה קרה לי, וגם לא היה פנאי לחשוב. ודאי היו מניחים שנפלתי בשבי הירדנים, או שמתתי, ומקום כבורתי אינו ידוע. ואולי אני גלמוד, כמו שכתוב על הקברים, בשדה המתים ברחוב טרומפלדור בתל אביב. ואולי המציאו את גופתי, אם אכן מתיתי באיזשהו מקום, שאיש לא שער שאהה בו. הייתי כסיל שהלך להיות בן חיל ולהכות באויב, זה מה שהייתי. האם התגייסתי מוקדם כל כך, בן שבע עשרה וחצי, מפני שהייתי גיבור, או שמא מפני שפחדתי, וברחתי ממשהו? ואם כן, ממה? כנראה הייתי פחדן. אנשים בעלי דמיון פוחדים. לאנשים בעלי דמיון יצירתי יש גם היכולת הזאת להיות טיפשים שמתנדבים למהלכים עבודים. מן הפחד שלי יצאתי גיבור שהתגבר על פחדיו, והייתי קודם לכן פקעת של פחדים, מפני החושך, מפני המוות, מפני אנשים, מפני המון צפוף. מפני זבובים, אווירי מחלות, מפני יתושי הנופלס, כאלה נושאי מלאריה שמי שרה הייתה מדברת עליהם כמי שהכירה אותם באופן אישי בנעוריה בארץ ישראל. לא הייתי גיבור חיל כמו רבים מן החיילים, הייתי מישהו שלא נכנע, מישהו שאף כי פחד ראה מוות ולא חף את ראשו. ידעתי שבאוניות הקטנות בים מסתובבים אלפי ניצולי שואה חסרי בית ששום מדינה לא רצתה בהם, וקראתי ששלוש שנים לפני כן אמר הרל גבלס שאם היהודים חכמים כל כך ומוכשרים כל כך ומנגנים יפה כל כך, איך זה ששום מדינה אינה רוצה בהם? ואני זוכר שזה חרה לי ורציתי להשתתף בהבאת היהודים האלה. אך האם באמת הייתה זאת הסיבה האמיתית לכך שהתגייסתי בנובמבר 1947? מעט לפני הכרזת האו"ם על חלוקת הארץ. הרי מה שאני זוכר הוא שסתם יום אחד בשליש הראשון של י"ב בבית הספר, תיכון חדש, שהיה המקום הכי נפלא להיות בו, עם טוני הלה, המנהלת המלהיבה, שנראתה כמו עכברה מפוארת, שיום אחד נעמדה על כיסא ועצמה את עיניה, שדמעו מבעד לשמורותיהן הנעולות, ובמין כיסוף עמוק החלה לתאר איך ב-1077 עמד היינריך הרביעי מול טירת קנוסה. שבה התחבא האפיפיור גרגוריוס השביעי מאחורי וילון, עמד איינריך המסכן בקור, בשלג. בארץ הצחיחה, איך עמד יחף, אמרה בה יופי העמוק שלה. איך עמד בלי נעליים, בלי גרביים, בלי מעיל, בלי חולצה, בלי תחתונים. ובכה אל האפיפיור שהתחבא בלבוש חם, ומאחוריו אך בוערת, והציץ וראה את היינריך הרביעי הנאה, הגיבור, המלך המהודר והאהוב עליו. אהובו האמיתי, כופה עירום ומתחנן על נפשו, וכולנו, כל הכיתה, בכינו לשם הגורלו של היינריך הרביעי. ביום אחד סתם כך עזבתי את בית הספר המתוק הזה, באמירה שאפילו אני לא האמנתי בה, שעם שורש של שלוש לא נגרש את הבריטים מהארץ. והתנדבתי לפעל ים, כי אמרתי שאביא את הניצולים לחופי הארץ, ולא חשבתי ממש, באמת, לאן יגיעו האוניות עם הפליטים. והרי מיד אחרי האימונים בים, יצאנו ללחום בהרי ירושלים ובהרי יהודה. ואמרתי שהתגייסתי כדי להביא יהודים. אז מה? האם באמת חשבתי שהאוניות יגיעו לנמל ירושלים, שקבורה חיים בין המדבר לנוף הירוק ולבאבל ווד? וקוטם לכן התארחו בנו המורים המצחיקים שלנו, מחצו את מוחותינו בניין לבנות ולהיבנות בארץ ישראל, אבל לא הבנו בדיוק מה זה אומר. הלא נולדנו כאן, בקוצים, בתנים, בעגלות הרתומות, לפרידות, עטויות צחי עיניים, ובסברס, וברימונים, ובברושים יפי הצמרות. ואיך באמת בונים ונבנים? פה ושם כבר דובר על מדינה עברית. המושג מדינה לא צלצל מוכר, לא נשמע ממשי. ממתי הייתה לעם שלנו מדינה? אחרי אלפיים שנה. ואיזו מין מדינה היא תהיה? ואיך תהיה המדינה הקטנה הזאת? ליכטנשטיין, קונגו, ומה בן גוריון יחבוש צילינדר ויעמוד על ארגז כמו הרצל במרפסת בבאזל כדי להיראות גבוה? ומה שוטר עברי יצפצף? ובמה יצפצף? בשופר? בספר ישן שהיה ספון מאחורי הספרים הגרמנים של אבי, מודגש בית אדום ובכתב רש"י מסולסל, שאבי אהב לכתוב בו עם אותו ניצוץ חבוי של יהודי מגליציה שחשב שנולד בברלין, ולעיתים היה מזמר תפילות עבריות בין הלידרים של שוברט וברמס, מצאתי את הסיפור על הרבי מילאדי שניהל מאבק היסטורי עם הרבי מקוניץ בנושא הכיבוש האפשרי של מוסקבה על ידי נפוליון. נחוץ היה להחליט אחת ולתמיד אם הכיבוש הזה טוב ליהודים אם לאו. וכיוון שגורל היהודים עמד להיחרץ, דאג הרבי מילאדי הנמרץ עד שדמעות זלגו מעיניו מגודל המשימה, והוא קרא לרבי מיכוניץ לבית הכנסת כדי להכריע מה יהיה טוב ליהודים. הרע מה שהרע והרבי מילאדי איחר מעט, והרבי מיכוניץ הקדים אותו ושלף את שופרו והתחיל לתקוע, והרבי מילאדי נכנס במרוצה ושלף את השופר מידיו וחטף את התקיעה מתוך שופרו של הרבי מיכוניץ. וזה מה שגרם לתבוסת נפוליאון במוסקבה וחרץ את גורל היהודים. ככה קרה לנו, הלכנו להביא יהודים בים וגמרנו מקימים מדינה בהרי ירושלים. טעות למר שלחמנו על הקמת המדינה הזאת, שכן מניין ידענו איך מקימים מדינות? מישהו עשה את זה לפנינו, שטויות. מדינה עברית הייתה תקיעה שנחטפה משופר של אחרים, וכן, איכשהו בכוח הנס שהיה בעצם המעשה, הגיעה תקיעה לידה. הרי כאשר כבש הפלמח את צפת, אני לא הייתי שם. רב העיר אמר שצפת ניצלה בזכות הנס והמעשים. המעשים היו התפילות, והנס היה שהפלמח הגיע. הוטל עלינו לחולל ניסים. מדינה הייתה מושג מעורפל ואפילו מגוחך. הדבר הראשון שאנחנו יודעים על תולדות עמנו הוא שאברהם אבינו בורח ממולדתו מפני ששמע אלוהים. לא את זה של משה, אלא אחר, כנעני, ברם נהריים. אומר לו, לך לך ממולדתך. אז מניין נדע אהבת מולדת מהי, ומה דווקא אנחנו מכל העמים, שלא עלה בדעתם לברוח ממולדותיהם אלפיים שנה, נהיה לפתע עם שאוהב ארץ משלו ואינה שלו, ויקיים במדינה? הרי אנחנו עם של מזוודות, של שוטטות, של געגועים למקום שלא היינו בו מעולם. אברהם בא ומוצא רעב בארץ חלומותיו, ומיד יורד למצרים לשבור שבר אחרי זמן רב חוזר, כמו שהיום חוזר ישראלי-אמריקני ברכוש גדול מקליפורניה. והרי אלוהי העברי מתעייף מבריאת עולמות והחליט לברוא עולם עברי חדש, והתחיל אותו בשמיים, ורק אחרי כן הגיע לארץ. והלא מדינות אינן גרות בשמיים, אז נקים מדינה של נוודים, אנחנו המוז'יקים של הקדוש ברוך הוא, שתאהבנו אותו. שחוץ לארץ היה בשבילנו שם של איזושהי מדינה, ומדינות אמיתיות הכרנו רק מאוסף הבולים שלנו, ושמבחינתנו, בגלל גודל הבולים ויופיים, הייתה לוקסמבורג גדולה יותר מארצות הברית. ואם למדנו משהו על מדינות, הרי למדנו איך לשאוף למדינה, אבל לא איך להקים אותה. בעיקר אם תיברר באזור עוין כשלנו, כאן, אנחנו נקים אותה. אבל איך אמרו אז, כשרצו להשתעשע במילים, העיקר בת העיקר. בעיקר כשהעיקר אינו בבית. וצריך לזכור שהיה איתנו המטורף, המתוק הזה, בני מרשק, הפוליטרוק החסיד החילוני שחלם על מדינה יהודית, ושהיה מנוזל מרוב געגועים למדינה, וחירף את אויבי ישראל אפילו מתוך שינה, ועלה איתנו מקיסריה, שבה חיכינו למעפילים שלא הגיעו אל המלחמה בהרים שהגיעה ועוד איך, והיה צועק וחוזר וצועק, והרי לצעוק הוא ידע שנקים לו כבר את המדינה. וחשבנו, בן אדם מסכן, אוהב מדינה שאינה קיימת. ואם תהיה, זו ודאי תהיה עפולה. שאז הייתה העיר היחידה, גם אם כל בתיה היו מחוץ לעיר, ושימשה למעשה תחנת אוטובוס בדרך לעמק יזרעאל, או תחנה לעצור בה לשירותים בדרך לחיפה. הלובני המסכן באמת ובתמים חיכה אלפיים שנה פלוס כמה ימים, שאורכם אינו רשום בשום מחברת. אז נעתרנו לו, כי הוא לא ישן חודשיים, ואנחנו בדקנו, ריגלנו אחריו, והוא באמת לא ישן, לא אכל, לא שתה, לא התרחץ. את האחרון הרגשנו גם בלי לרגל אחריו. לכל העת היה עסוק בהקמת המדינה, שאיש לפניו לא ראה את דמותה, וכאשר ניסה לתאר אותה, היה מתעוות מן הבכי שחנק את גרונו, והיה צורח מהתרגשות. או שכבר נשבר לנו התחת מכל הגעגועים שלו, וחשבנו שבאמת צריך לעשות משהו בנידון ולהקים בשביל בני מדינה. כדי שירד מאיתנו, נתקענו באיזה משלט, אני לא זוכר איזה. הוא בחור יפה תואר. שאת שמו שכחתי, הזדקף לרגע ונפגע ישירות מפגז מרגמה שלושה אינץ' שחתך אותו, ממש חתך, כאילו הפגז היה סכין חד, וראינו איך הגוף נחלק לשני חלקים שנשרו לשני הצדדים שהיו לו לפני כן, כשהיה יפה תואר ולא נקניק אנושי מדמם כמו אתה, ואדם זרם, כיסינו אותו בשינלים שלנו, מילי הצמר הצבעים הכבדים והארוכים, שבספרות היפה נקרא סגין, ומישהו שאל מי הוא? אולי היה עולה חדש שנקלע אלינו, ונרדמנו. היה לנו קר בלי השינלם שלנו להתכסות בהם. לפתע שמענו צעקות, לא צעקות, אלא צרחות פיריות. מישהו בא ומעיר אותנו בתוך חושך היום, ומודיע בבכי ובצחוק מעורבבים בקול ניחר, ששמע ממישהו, ששמע ברדיו בטריות שאמרו שבן גוריון הקים מדינה, ואז הוסיף, אבא, דיברו אז במילים כאלו, נשאיר את התקווה, ושאלנו את הפוץ, מה פתאום? אנחנו אפילו את המילים לא יודעים בעל פה, ובכלל, איפה בן גוריון הקים את המדינה שלו? והוא אמר, שאמרו שהוא הקים אותה בתל אביב, ואמרנו לו, שמע, אנחנו כאן במצור, בירושלים, אנחנו בבאבל ועד, וכאן אין מדינה, וירושלים לא נמצאת במדינה של תל אביב. ודירדם. השכם בבוקר, בארבע וחמש, נראה בני מרשק בוקע מן הערפל, שמנו לב שכמו ירדו ממנו אלפיים שנה וכמה ימים. פתאום הוא צעיר, נועז וצוחק, מקפץ על הערים, מדלג על הגבעות, ושר, לרגע חשבתי שאפילו ריח הזיעה העתיקה שלו נגוז. והוא בשלו בכלל לא רואה את הבחור החתוך השוכב על אדמה מכוסה בשינלים. הוא נעמד דום, נעמד נוח, שערו פרה, והוא מנסה להשאיר התקווה, ויוצאת ממנו צרידות ארץ ישראלית של דור שחשב שהם צועקים צודקים יותר. בעמידה חזקה נטועה באדמה, בקושי זז, והוא מתחיל לרקוד הורה גמלונית וכבדה שהם הביאו איתם מהגולה. מנהורה של חסידים, והוא רוקד במכנסי החאקי בלויים, עם פרבלום חגור למותניו, כי על אלוהים סמכו אז, רק עם אקדח ביד. וזאת הייתה האורה של איש אחד, כפול אלפיים שנה וכמה ימים. והוא מקפץ ומתנועה וצועק, אל אה לבני הגלילה, אל אה לבני הגלילה. ואמרנו לו, אנחנו בירושלים, ואחד מאיתנו פתאום מדקלם מתוך שינה את השיר, האדם נולד למות, הפרה ללדת, אם עלית למוד, תצטרך לרדת. ובני מרשק צועק, בני בליעל, בני נאוות המרדות, על מה אתם חושבים? זהו רגע היסטורי, הכי היסטורי שהיה זה אלפיים שנה. והוא פתאום בוכה, ואני קם ומצטרף אליו, אינני רוצה, אני עייף, אבל בני כבר ממש מתחנן ולוכד אותי בידו החזקה, מארבעים שנה בקיבוץ, ובאמצע שום מקום, בארבע או חמש לפנות בוקר, בתחת של העולם, ליד גופה שהחלה להסריח, על משלט מושתן בין יריות, כמה טיפשים צעירים רוקדים וצועקים, אלה לבני הגלילה! ירושלים של הוראת הגליל מימיה, וצועקים מדינה עברית, מדינה עברית, ותוך כדי ריקוד אני מתחיל לרעוד. עיניי נעצמות, אני תוקע גפרורים בין הגבינים ללחיים, אך נרדם תוך כדי ריקוד, ובני רץ לספר לעוד חבר'ה, ואחר כך נסענו את האיש החתוך לקריית ענבים, מסרנו אותו לזקנים מהקיבוץ שהיו ממונים על הקברות, וישנו מעט. כשהאירו אותנו, נקראנו להילחם בעוד קרב, ושוב שכחנו למה. וזהו הדבר הכי מצחיק שקרה לי במלחמה ההיא, כשהקמתי מדינה תוך כדי שינה וריקוד הורה על יד חבר אלמוני שהיה חצוי לשני חלקים.